היום אני מבלה יותר ויותר בישיבה, כי זה היום באמת בילוי. פעם בשבילי זה היה נראה איזשהו, לא יודע מה, היום זה באמת בילוי. היום אני חי מפעם לפעם שאני עם הרב ולומד תורה וזה, כי זה כל כך מעניין, זה כל כך עמוק, זה כל כך ממצא. זה פשוט לא יאמן, אתה יושב ולומד תורה, אתה לא חושב על שום שטויות אחרות. אני היום, העונג שלי מהחיים הוא הרבה, הרבה יותר מה שהפעם. אני מתכוונת להקים בית יהודי כהלכתו. אורתודוקסי. אורתודוקסי. בשאיפה שאני אגיע לשם. אני אגיע, אני, דברים שאני שואפת, אני בדרך כלל מגיעה. התרבות החילונית היא תרבות של בריחה. תראה קולנוע, תקרא ספר, כל הזמן תשמע מוזיקה, כל הזמן תברח למקומות. רק אל תעצור לחשוב באמת מה התכלית של הקיום שלך. תבזבז כסף, תקנה בתשלומים, תראה עוד סרט, תקרא עוד פרסומת. רק אל תעצור רגע אחד לחשוב, רגע, מה, אני נולדתי פה בשביל לקנות בתשלומים ולמות? כשאתה חוזר בתשובה, או בכלל כאדם דתי, אתה לומד להשתלט על החיה שבעצמך, לומד להשתלט על היצרים שלך, לומד לסגל לעצמך משמעת עצמית. הכבוד העצמי שלך מגיע ממקומות אחרים, הרבה יותר אמיתיים. ואלה, אם אתה רוצה לקרוא לזה ככה, אלה הרגעי האושר שלי, אלה הרגעי החסד שלי. בשבילי שבת היום זה... אי אפשר להסביר את זה במילים. מה שהתחיל כסיוט היסטרי, שבת התחילה כסיוט, אוי, זה היה נורא בהתחלה, פשוט היום ונורא. רק חיכיתי לשלושה כוכבים, כבר הייתי עומדת, הנה שם מבריק איזה משהו, נראה לי זה כוכב. השבת בשבילי היום זה עונג גילאי, פשוט עונג גילאי. זה העונג שלי.